נצווה יום לעילוי נשמת שלום בן חיים אברהם מנוחתו עדן אמן. תומר עדנני בן רחל יצליח בכל מכל כל מהרה אמן. נציב יום לעילוי שכינת עוזנו אמן. לעילוי נשמת יפה בת חנה תהא נפשה צרורה בצרור החיים ויבדל לחיים ארוכים, בנה יזכה להרבות זכויות בעבודת השם לעילוי נשמתה תמיד אמן. סדר קורבן פסח. נהגו ישראל לקרוא סדר קורבן פסח בערב פסח לאחר תפילת מנחה. מקדימים להתפלל מנחה מוקדמת ואומרים סדר קורבן פסח. מופיע בסידורים מסוימים, בהגדות מסוימות וכו'. חסידים ואנשי מעשה מוסיפים ללמוד גם סדר הקרבת קורבן פסח מתוך הרמב״ם. בערב פסח מתפלל מנחה שהיא כנגד תמיד של בין הערביים, ואחר כך עוסק בסדר קורבן פסח. מי שעושה כך נחשב לו כאילו הקריב את קורבן הפסח במועדו, שנאמר ונשלמה פרים שפתנו. אדם המצפה בכל נימי נפשו להקריב קורבן פסח נחשב לו שקריב קורבן פסח. לא רק בנוגע לשכר ההקרבה בשמיים, אלא שורה עליו אותה קדושה ויורד עליו אותו שפע כאילו הקריב בפועל. איגרת הקודש. מקובל כי כל הקורא את איגרתו של רבי שמשון מאוסטרופולי אפילו פעם אחת בשנה וביותר בערבי פסחים, מובטח לו שהוא ניצול כל אותה שנה מכל מכשול ומיטה משונה, ובכל אשר יפנה יצליח. בספר ארצות החיים כותב ידוע, כל מי שקרא את איגרתו הקדושה של רבי שמשון מאוסטרופולי בערב פסח בזמן השואה לא קרא לו מאומה וניצול לחיים. וכמו כן בשנת תשנ"ה כשהגיעה השואה להונגריה, יהודים רבים קראו את האיגרת וכולם עד אחד ניצלו בניסים גלויים. צדיק וקדוש, מקובל אלוקי היה, סודות גדולים הוא גילה, סודות גדולים. יש אומרים שזמן קריאת איגרת הקודש הוא לא בערב פסח אלא בליל פסח, בזמן שמספרים נפלאות הבורא, באשרי מי שזוכה לקוראה בעיתה. אז כדי לצאת מכל ספק היה נוהג בנוהג אגרם שטרנבוך לקוראה בשניהם, גם בערב פסח אחרי מנחה וגם בליל פסח. יש לקרוא את האיגרת מתוך שמחה ואהבה לבורא עולמים שעשה את רבבות הניסים הרמוזים באיגרת, עד שמסיים ובכל אשר יפנה יצליח וישכיל אמן סלע. ויש לקרוא את האיגרת מתחילתה, שלום לרבני ארץ וכו', וממשיך בתכלית הקיצור וקורא דברי הארי זיכרונו לחיי העולם הבא ואת ביאור דבריו ואת ביאור דבריו, וצריך לשום לבבו להבין את הדברים. שלחנו עכשיו בקבוצות גם את האיגרת, גם את סדר קורבן פסח וגם את המבט מסעות, זה גם כן עניין
לקרותם. הארי זיכרונו לחיי העולם הבא היה נזהר לא להוציא בפיו שום שם משמות הקודש או שמות מלאכים. במקום שר הפנים בשם מלא היה אומר ממתת, שכאלה אומרים מתת. במקום השם המלא היה אומר סמך מם, בלי להוסיף את האלף ואת הלמד, שזה השם המלא. ולדעת, אדם שמזכיר את השם המלא הזה של הסמך מם עובר על בשם אלוהים אחרים לא תזכירו. אמירת סדר מבית מסעות בערב פסח, שימו לב, מסוגלת להצלה מכל צרה, ובפרט בזמן מגפה, והיא מכוונת כנגד שם בן מבית. בקיצור, יהודים עיקריים, יש הרבה סגולות לישועה והצלה בקריאת סדר קורבן פסח, איגרת רב שמשון אסטרופולי, מבית, מסעות. כמו שאמרנו, יש בסידורים, אנחנו שלחנו בקבוצות, תעבירו ותזכו ותזכו את הרבים. יהיה הצלה להרבה יהודים. אתם רואים, מקריאת ההצלה, האיגרת הזאת הייתה הצלה בשואה ובשנת תשע, בהונגריה. כל מי שקרא את זה עם כל הרציחות של כל הנאצים, לא יכלו עליהם. השם הציל את כולם. לא יאומן כי יסופר. וזרק וגילה כמה סודות של דצח עדש באחיו, כמה דברים שהארי הקדוש באר. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. אני מודה בכל אופן הקדוש ברוך הוא על זה. ואני אשאר. הכל ידוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אל קדוש השם. הכל ידוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אל קדוש השם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. מקדש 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 שבי שבת. מקדש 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 שבי שבת. תודה רבה, תזכו למצוות, סוף שבוע טוב, בריאות והצלחה.